טוב, כשאני שומע על ביסטרו בתל אביב, זה בדרך כלל מדאיג אותי, אני מת על ביסטרואים. אפשר לדבר שעות על ביסטרו בצרפת, אבל בתל אביב צריך למלא לוטו בדרך כלל לפני שנכנסים לביסטרו. טוב שיש פה דוכן בחוץ, בואו. אנחנו בברסרי 18. שלום. זה בשבילי? לגמרי. לא, די, נו, באמת. כאילו מישהו כאילו הזמין ולא קיבל? לא, אנחנו שמים ככה ליופי שאנשים יתרשמו מה יש לנו לשתות במקום. ואף אחד לא מעיז כאילו לשתות את זה. לא, חוץ ואנחנו ממני. דואגים להם בשביל סתם, זה. לא יפה, לא יפה. תודה. אני במקום אסטרטגי. מבט שמאלה, אוכל לבחון כל דבר. שלום, מה נשמע? אהלן. צהריים טובים. תגידי, זה מסעדת דגים? זה הרעיון? כאילו, אוכל דגים. הברסרי זה מסעדת שף צרפתית, עם כזה נגיעות ים תיכוני, איפה הבשר? כשר חלבי. זה כשר חלבי? באמת מעוז החילוניות התל אביבית? נכון, עכשיו אני מפתיע. מבין למה מפוצץ פה. אתה רוצה שאני אמליץ לך? ברור. מעולה, אז לא יש לנו... מתחייב לקחת אבל. בדוק, מה שטעים לך. אז יש לנו פה את הסטארטרס, שזה כזה כל מיני ראשונות לפתיחת הארוחה. הייתי ממליצה ממש על הטרטר המאצ'י. מה זה? יש לנו כאן ברנץ'? את הלייט ברנץ', כי אנחנו מטבח שמחולק לשלושה מטבחים, בוקר, צהריים, ערב. והעיקריות שלנו זה הכל דגים. נכון, זה מגיע בעסקית בצהריים, מגיע זה לך אומר? עם מנה ראשונה לבחירה. המאצ'י אני לא כזה אוהב, אבל דווקא מה שקנה אותי זה לא מה שהצעת, לא הטרטר אלא הסשימי בגלל הדובדבן והכוסמה. האמת שהסשימי זה מנה ממש מיוחדת, סלטון מתפוצץ בפה. יאללה, אז אני רוצה את זה. אחרי זה ניקח את העסקית. מה בא לך? תראי, בלופין, יש פה איזו היסטריה מטורללת של אנשים. אני לא יודע, אני לא אוכל סתם סטייק טונה בלופין, אני אוכל את הסשימי טורו, שזה עולה איזה 500 שקל, ואין גם היום, נכון? נכון. יפה. אז לא נבזבז את האנרגיה על... דווקא הייתי ממליצה עליו, הוא מגיע מדיום רר בפנים. סטייק טונה, עם עצמות או בלי עצמות? חס וחלילה, בלי. אבל הייתי ממליצה אותו עם פירה חלבי, כזה ביסני מוח בפה. כן, אבל זה אופנה, תראי, ישראל מקבל, עכשיו, יודעת, הטונה הזאת מגיעה מהים התיכון, אחרי שהיא סחטה את כל תעלת סואץ, עברה טראומות על ידי המצרים. אז נרחם עליה. הגיעה לים התיכון, עכשיו, אני לא יודע איזה, את יודעת איזה טונה זאת? 3 מטר, 2 מטר, אנחנו יודעים איזה טונה. האמת שאני יכולה לבדוק. כן? תבדקי על הטונה ואז אנחנו נחליט. אם לא, אם לא, הייתי ממליצה לך את הפילה בר ים, שהוא מגיע על רוטב בר בלן עם צלפים, פילה עם בר ים זה קרישה. לברק שלא היה בחקלאות ימית. את מאשרת את זה עם השף? אני אאשר את זה עם השף. אוקיי, אז זה הסטנדרטים שלנו, אז יאללה, תבדקי ונחליט. בסדר גמור. משהו לשתות בינתיים? מים מינרלים מוגזים. אחד ואחד? מי זה אחד? את רואה פה עוד מישהו? אחד לא. גדול. התייבש אחר. היא עכשיו הלכה לשף עם כל הפלצנויות שלי. אני מודה, מתפלצנים עליי, אז אני מתפלצן בחזרה, ונהנה מכל רגע, ואני מקווה שהתשובות יגיעו טובות, כי בזה תלוי הכל. יש שם דיון עכשיו. יש תשובות? כן, בטח. נו, מה? אז הטונה, כרגע התשובה שיש לי עליה, שהיא הייתה 150 קילו, לפני הפילות, ועל הפילה, אתה צדקת, אני מאשרת לך את השאלה. מעל 600 גרם, הוא נקרא בר ים, הוא עובר לבריכות בר, שזה בריכות יותר גדולות, גדל בטבע. אז ניקח אותו. מעולה. יאללה, בר ים, אנחנו בעד גידול ישראלי. האופציות שלך לראשונה, שכחתי. הסלט רוקט, חציל על האש, ארטישוק ירושלמי, הייתי ממליצה ממש על הארטישוק. להגיד לך משהו על ארטישוק, איך מכינים אותו? זה מגיע תחתית של קרם ארטישוק עם חמה, מאוד נימוח, מעל ארטישוק ירושלמי צרוף וצ'יפס בטטה. ועם יאללה. הפילן אני ממליצה לך את הפירה. בוודאי. מושלם. תודה רבה. אלרגיות? לאוכל רע. צודק. בתיאבון. תודה. השף נתן תשובה נהדרת, בדיוק כמו שאני אוהב, בלי זיוני שכל, לברק עדיף, יאללה, נקסט. בבקשה, יש לנו פה את הסשימי עם הסלטון בצד. השמן הוא על הסלטון, חמה חומה על הדג. מעולה, בתיאבון. תודה רבה. טוב, כבר אני אומר לכם מנה יפהפייה, טעימה אני לא יודע, אנחנו ניתם. רק שיהיה לך נוח, תוכל לשים את המפית עליך. אוי נכון, איזה טעות. שלא תהיה לך. בפריז הם לא מעיזים לעשות את זה, את יודעת. בתיאבון. לאנשים כמוני ששכחו לשים את המפית. איזה בושה וחרפה. ניב גלבוע איבד עכשיו נקודה במדד. ירדתי מ10 תמידי ל9. אולי נשפר. טוב, נתחיל עם החומר גלם, כן?
האמת, מדובר תמיד, כשמדובר באמצ'י, בדג בשרני, לא עם הרבה טעם. כאן הוסיפו לו הרבה טעם, גם עם השמן, גם עם החמאה, גם עם הדובדבנים. יש פה גם מלא זעתר. יותר מדי, הייתי מגיש אותו קצת יותר ענני, אבל נכון שאם כבר מגישים אמצ'י, עדיף לרפד אותו בדברים כאלה בשביל שנהנה. בסופו של דבר, מנה מהנה מאוד בשילוב הטעמים, קצת פחות בטעם של הדג. כשאתה יושב בברסרי בפריז, אתה לא תראה בניינים כאלה מכוערים. אבל זה לא אשמתם, זה אשמת תל אביב. אז יש לנו פה את המנה הראשונה של העסקית, הקרם של הארטישוק ירושלמי, ארטישוק צרוב מעל, צ'יפס בטטה, עלים של זעתר ושמן זית, הדג בדרך. זה לא באמת מנה ראשונה. זה מנה של האחות הקטנה, הבבה של הראשונה. מה זה הדבר הזה? בכף אחת אני אוכל את הכל. כשאומרים מנה ראשונה, אם הייתי מזמין דג, הייתי מאוד מתאכזב שזאת המנה הראשונה, שזאת מנת פתיחה. לא יפה. מה הבעיה לשים צלחת יותר גדולה? להוסיף קצת ארטישוקים. כמה עולה כבר ארטישוק ירושלמי? נו, אתה מוכן לסיים לצלם? כדאי שאני אוכל את הכף שיש לי פה. מאוד טעים. אבל למה שוב פעם זעתר? למה זעתר שמופיע במנה הראשונה מופיע במנה הראשונה השנייה שהיא בעצם מנת פתיחה? אם יהיה לי אותו בדג, אנחנו מאוד נכעס. בינתיים, טעים לך, אתה נהנה? תראי בביקורת. אוקיי. סליחה שאני לא נחמד. היא מאוד חמודה. מקווה שלא פגעתי בה. מי אמר שניב גלבוע לא מתרחק עם השנים? המנה מאוד טעימה, גם הקרם, גם הארטישוק ירושלמי עשוי מעולה. שוב פעם, יש לי טענות על הגודל, לא על האיכות. עריכה נוספת? לא חבל על השוטף כלים? לא, אוהבת. אוהב את זה? טוב, אולי גם אתם אוהבים לשטוף כלים. בטח זה מכונה. יש לי יתרון שאני יושב ליד המטבח, זה מגיע אליי מהר. רותח מהפעם. כן, איזה יופי. אז יש לנו פה את הפילה, רוטב בר בלאן עם הצלפים בטיבול, משם. תודה רבה. בר בלאן, כבר אני כבר דיברתי על זה בביקורת לפני שבוע-שבועיים, זה הפך להיות להיט בתל אביב. גילו את רוטב החמאה, נו, הצרפתי. ופירה רובושון או לא רובושון? בוא נתחיל איתו. דווקא לא מזכיר את רובושון, אבל טעים בפני עצמו, אהבתי. הפעם זה מנה בגודל הנכון. לגבי הטעם, בואו נראה. זה מה שעושה את העבודה. הצלפים, איזה רוטב טעים. אוי, נפל לי צלף. תוכל גם קרישה. באתי לשאול איך המנה. מה דיברנו קודם? כבר הגענו להסכמות, אני לא אומר. אוקיי, אז רק שאלתי. כי מכריחים אותך כאילו? צריכה לחזור לכל אחד פעמיים? מעגל השירות? נראה לי שזה כמו אליפסת השירות, לא מעגל. אולי נלווה, את חושב? מה אתה עושה? אמרת שאתה שבע. הלו, אני צריך... לא נתתי עוד ציון, תתרחק. איזה חוצפה. צריך לדעת להכין דגים, ופה יודעים להכין דגים. אני עף על המנה הזאת. עף על הרוטב, עף על השילוב, עף על הצלפים. אני מאוד מרוצה. אני עוד בודק. רוצה את זה? כך. אז יש לנו כאן את חינוכים. תראי, התלכלכתי. זה אומר שנהנית. אני מתלכלך בכל מסעדה, גם בגרועות ביותר. כן, מה? אז יש פה את הקינוחים. אין שום דבר מרגש. מה, מילפי, מוס שוקולד, תירמיסו? לא, המילפי מרגש. כן, המילפי מרגש? האמת שבדרך כלל אני לא אוהבת תירמיסו, וכאן הוא טעים לי. מילפי, 1000 עלים, תודה. אספרסו קפה, משהו. אספרסו קצר. שמתם לב? רשום פה אביאן ספרקלינג. אביאן זה אחת החברות הכי ידועות בעולם, צרפתי. בדרך כלל יקרים כמו
הצרות שלי. אין להם אבל מעיין שמוגז טבעי, בניגוד לטענות, אני אומר טענות, אתה לא נכנס לריבים, של סן פלגרינו, של פרייר, הם רושמים ומודים בזה, כאילו אנחנו מוסיפים פחמן דו-חמצני למים שיהיה מבעבע. הלם. רק על זה צריך להוריד פה את המחיר, אנחנו נבדוק. אז יש לנו כאן את המצפה. מה זה? קרמל מלוח, נכנסתי. אהבתי את השילוב עם הקרמל מלוח, אומר לכם את האמת, הייתי עושה אותו אפילו יותר מלוח. כי עושים קצת מלח אטלנטי כזה, מלמעלה. וואו, אולי רק אני הייתי אוהב את זה. אני ואניני טעם כמוני, לא כולם. תודה רבה לך. תודה. מוגזים גדול 29 שקלים, דיברנו על זה, לא כזה יקר. אם הייתי אביאן, הייתי דורש 40. סשימי 69, העסקית שלי, בלי הסשימי הייתי אוכל רק את הרטישוק הצרוב הקטנטן ואת הדג ב-126 שקלים. הוספנו מלפי 62, ומה לא נכנס? הקפה. קפה לא נכנס. זה בעסקית. קפה זה חלק מהעסקית? כן, אין ספק, מדובר במקום שמשקיעים. לא הרגשתי בכלל שמדובר במסעדה כשרה, כי באמת לא היה בשר, וכל הדגים יכלו לקבל את כל השמנות והתוספות האפשריים, כולל הכינוחים. מה אני אגיד לכם? היו קצת בעיות, ראיתם, אבל שורה תחתונה, תענוג 8 במדד שלנו.